כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו הארץ, נצר מטרה ממעשה ידי להתפאר. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. טעם שלפני כל פרק מפרקי אבות תקנו לומר משנה זו, שאינה שייכת לכאן כלל, והיא משנה בסנהדרין. אך יש לומר, כי הנה כשאדם מתחיל ללמוד פרק מפרקי המידות של התנאים הקדושים, עולה על דעתו, כל זה אינו שייך אליו. כאילו כל זה אינו שייך אליו. כי כל אחד יודע בנפשו מי הוא ומה מעשיו, ועל ידי זה נופל בחלישות דעת גדולה מאוד, ונדמה כאילו עבד מנוס ותקווה ממנו. לזאת לומדים כבר בהתחלה את המשנה הזו. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. ולכאורה, היה צריך לכתוב, ויהיה לו חלק לעולם הבא. מה הלשון יש להם חלק לעולם הבא? אלא הוא אשר דיברנו, שבר ישראל הוא חלק אלוהים ממעל ממש. כשזוכה לקחת את עצמו בידיו, כבר נדבקה נשמתו באין סוף, ברוך הוא. הוא מרגיש עולם הבא בזה העולם. ולכן אומר התנא הקדוש, אל תתייאש ותאמר לעצמך, מי אני ומה מעשיי, שאזכה להגיע אל מידות התנאים הקדושים, כי כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כבר עכשיו מאיר בו חלקו של עולם הבא. הוא אביא ראיה מפסוק, ועמך כולם צדיקים, לעולם ירשו הארץ, נצר מטרה מעשה ידי להתפאר. ואמרו חכמינו הקדושים, לעולם ירשו הארץ, שאין יורשים לעולם הבא, לעולם ולעולמי נצר מטרה, זה משיח שנקרא נצר, שנאמר, ויצא חותר מגזע ישי, ונצר משורשיו יפרה, מעשה ידי להתפאר. זה טובו של עולם הבא, שנאמר, מפרי מעשיך תשבע הארץ. היינו בזכות משיח צדקנו, ובפרט מי שמאמין בו, מחכה לביאתו, בכל יום יזכה לכל טוב, הגנוז והצפון. וכבר ממשיך על עצמו עכשיו הערת משיח, גילוי אלוקות שיגלה בעולם, כי בזה שהאדם משתוקק מאוד לביאת המשיח. הוא מאמין בו שיבוא בכל יום, ומה גם שכבר ממשיך על עצמו את הלימוד של משיח, שיגלה לכל העולם כולו אמת, מציאותו יתברך, וזה כבר נותן לו חלק ונחלה עוד בזה העולם, ממה שיזכה בעולם הבא, ואבן למעשה.